בספר המידות אומר רבנו שמי שזוכה שיהיה לו את המידה לרדוף אחרי צדקה. מה זה לרדוף אחרי צדקה? אדם אוהב לתת צדקה ומשתדל. ועל זה נאמר בגמרא, אחד המרבה ואחד הממית. אם אדם אין לו הרבה כסף, אז הוא לא צריך לתת מעבר ליכולתו. אז אם לאדם אין הרבה כסף, אז שייתן לפי יכולתו, 2 שקל, 3 שקל. העניין זה, יש מציאות שנקראת להיות רודף צדקה. אומר רבנו בספר המידות, מה זוכה האדם שהוא רודף צדקה? אומר ככה, אומר רבנו, שהוא זוכה שבניו יהיו או עשירים, או חכמים, או צדיקים גדולים. פירוש הדבר, מי שאוהב צדקה, מברך את הילדים שלו. כל נתינת צדקה שהוא נותן, הוא ממשיך ברכה מיוחדת לילדים שלו, שיהיו עשירים, או חכמים, או צדיקים גדולים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.